יש לך בעיה בזרע. הבדיקות לא תקינות, הזרע שלך עם תנועתיות נמוכה. אין הורמונים לגברים? שיקח הורמונים, אני אזרקה. טלי. רוצים ילד, משלנו. מה, אני צריכה ב-35. די, כמו כל החברות שלי ילדים. זה מתוק. בקרוב אצלכם. בקרוב? מה קרה? ממש. וואו, מה עושים? מנסים. אמא! תמשיך לשמה שלי, תמשיך. אנחנו לא פה. מה שזה לא נפתח? סבתא, זה אני. יש לי פיפי. אני לא מאבד אותך, לא בשביל ילד, לא בשביל שום דבר. לא אכפת לי כלום. מה קרה? מסגנים. אל תדאגי. אל תיכנסי להיריון. איזה משפחה יש לי לחיים. לחיים. יש לנו משהו לספר לכם. אני ואופר מנסים לעשות ילד. מי האבא? כל פיס אימא שלך. איפה המוצץ שלך? אני אומר לכם, אל תמהרו לעשות ילדים. אני אוהב אותך.